מנה טובה לעם ישראל, ועכשיו עושים תקיעה שופר, פה על האומגה יוצאים לכל הכפותינו, תקיעה שרה טובה, שנת דמות, שנת עושר, בעזרת השם שיהיה בית מקדש, כתיבה טובה לכל עם ישראל, ובעזרת השם, עשה ונצליח, וכמובן חכימה טובה, בריאות ועושר לכל העולם. אמן, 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 אמן. עושים הדרך, לתקוע בשופר. שנה טובה ומתוקה לכל עם ישראל, שנת גאולה אמיתית ושלמה, עכשיו מיד. אמן ואמן.